דרגה סרן יחידה חיר, אזור צפון רצועת עזה. רוב האנשים שנמצאים בתוך הנוהל קרב לא חוו מלחמה כמלחמה. אז יש הרבה שאלות, באמת מה עושים? כל מי שנמצא שם הוא אויב, יורים בכולם, לאן מותר לראות? לאן אסור לראות? אז יש אמירה בשלב הראשון, יש מדרגות כאלה של הפעלת אש, יש הגדרות מאוד מאוד ברורות. בירי תלול מסלול יש לך קושי להגיד את הנקודה המדויקת שיפול לפגז. אז אומרים, אין ירי תלול מסלול לתוך מקומות מיושבים צפופים, רק ירי שטוח מצלול. די מהר ברגע שנכנסים פנימה ורואים שכל השיגורים לעבר ישראל הם מתוך השטח הבנוי, העסק מתהפך. ואומרים, איפה שאפשר לתת מדויק, לתת מדויק. איפה שאין ברירה ויש איום, סכנה, אתם יודעים לזהות בוודאות, יש אישור להכווין תלול מסלול גם. כשנכנסים פנימה כבר אומרים, כל מה שמאיים עליכם, הכל עדיף, שלא יהרגו חיילים. הירי הארטילרי בתוך השטח הבנוי, אחרי איזשהו קטע שיש שם עם איזה ירי על הבית ספר של אונרה או משהו כזה, יש איזשהו רעש מאוד מאוד גדול סביב זה. ואז שוב מושכים את המושכות ונזהרים עם זה. אין ירי עוד פעם לתוך השטחים הצפופים והבנויים. אם רוצים לראות ירי זה לאזורים הפתוחים יותר וכל מיני דברים כאלה. ההרשה הארטילרית, נגיד את האמת, מטרתה להבהיר. השטח הוא שטח מלחמה. זה כבר אחרי קרוזים שנופלים, זה כבר אחרי אמירה ברורה שנכנסים למרחב, והרשה הארטילרית הראשונה מטרתה לגרום לדחיפה שכל מי שעוד לא. ובאמת, בכניסה אנחנו מזהים ממש שיירה גדולה ושבורחת, ואנחנו יודעים להגיד, כנראה בריחה של פליטים.